חבר'ה, בהמשך לסרטון הקודם אני שכחתי, כאילו מה זה עשיתי סרטון? מי שבא דרך שמשון לסניף הזה בסחרוב, סניף סחרוב, ראשון לציון, בא לפה לסניף של אלבר, יש לנו את אלירן הסוכן, ויש לנו את אורן, אורן המנהל. אורן, אני צריך מילה שלך עכשיו. אם לא, חבר'ה, הכל מבוטל. מי שבא לפה והגיע דרך הסרטון של שמשון, אני רוצה שתפנק אותו. הוא אומר לך, אני באתי דרך שמשון. אז כל לקוח שיגיע דרך שמשון מותגים, יקבל מאיתנו טיפול ראשון חינם וקודני. מה אתה אומר? טיפול מתנה וקודני. זה של הביטוח, חייב. חברים, ואוטו חדש ו0 קילומטר, יש לנו פה גם מכוניות משומשות, נכון? אמת. יש לנו פה פקידה חמודה ויפה, חברים. תראה להם, חברים, יש מצב מי שיבוא? כן, כן, מומלצת, חברים, היא גם כן, היא לא נשואה, נכון? לא, הבקר. אז חברים, יש לכם סיכוי גם לזכות בקלה, לא רק ברכב. תראה להם את הצוות של הנהגים. תראה איזה שתי נהגים יש לנו פה, חברים. אנחנו לוקחים את המכוניות עד איפה שיגידו לנו. עד הבית. עד הבית. איך קוראים לך? צביקה אהרון. שירות נהגים עד הבית אתה תקבל את הרכב. טק אווי, לא צריך וולד. אוקיי? אוקיי. חברים, טיפול מתנה. יש מצב, תראו איזה קלה יפהפייה, יד ראשונה 0 קילומטר, נכון? לא נגעו בה. לא נגעו בה, היא מתחזקת. אוהבים אתכם בארגזים פה באלבר, מותגים.